שלום ילדים, היום אספר לכם סיפור על הבעל שם טוב. רבי אדם בעל שם גילה באחת ההזדמנויות למורנו הבעל שם טוב את שורש נשמתו. בשנת שלג חי בעיר הקודש צפת יהודי אחד שיכול היה רק להתפלל, אך תמים היה במעשיו והצנע לכת. פעם אחת בלילה, אחרי שסיים לערוך את תיקון חצות, שמע דפיקות בדלת חדרו. הוא שאל, מי שם? ענו לו, ואליהו הנביא זכור לטוב. האיש פתח את הדלת ואליהו הנביא נכנס לחדר. נתמלא החדר אור ושמחה. אליהו הנביא הסתכל על האיש ופנה אליו. באתי לגלות לך באיזה שנה יבוא משיח צדקנו. אך תנאי יש בדבר, שתספר לי מה עשית ביום הבר מצווה שלך, שבגלל זה פסקו בבית דין של מעלה שתזכה לגילוי פניי, כדי שגלה לך סודות גדולים ונעלמים. היהודי הצפתי ענה לאליהו הנביא בתמימות, מה שעשיתי, עשיתי רק לכבודו של הקדוש ברוך הוא. ואיך יכול אני לגלות זאת לאחרים? אך באם משום כך לא יגלה אליהו הנביא את אשר צריכו לגלות לי, לא צריכים. כי מקובלני שמה שיהודי עושה, צריכו להכביז אותו מעיני בשר ודם. והדבר צריך להיות רק לכבודו של הקדוש ברוך הוא, לבדו. מתעלם לו אליהו הנביא, זיכרונו לברכה, והיה על השמיים. ובשמיים נעשה רעש גדול מאוד מתמימותו של האיש, זה שדחה את אליהו הנביא ואת גילוי קץ ביאת משיח צדקנו. ובלבד שמה שהוא עושה יהיה רק לשם שמיים בלבד. בית דין של מעלה דן בדבר ופסק שאליהו הנביא יתגלה שנית לאיש הזה בצפת, ילמדו תורה ויגלה לו סודות נעלמים וגדולים. איש פשוט זה נהיה חד בדרה, חד בדורו, צדיק תמים ויצנע לכת, שאף אחד, אף אחד לא ידע מגדולתו וקדושתו. והי היום, והאיש בא בימים ונפטר לעולמו. ואחרי דין ודברים החליט בן דין של מעלה ששכרו יהיה לרדת עוד הפעם לעולם הזה, ויכפו עליו להתגלות, ועל ידו תתגלה דרך חדשה בעולם, לבסס ולתאר את העולם ברוח תארה ורוח הקודש, ויאיר אור חדש בלב כל אחד ואחד, ועל ידו יתקדש שם שמיים ומלאה הארץ דעה שיקרב את הקץ. נשמתו זו של היהודי הצפתי היא נשמתו שמורנו הבעל שם טוב.